דלית הרמתי, רקדנית ומורה, מנהלת מגמת המחול תיכון עירוני א' לאומנויות תל אביב. בניגוד לדוברים לפניי, אני באה מעולם התנועה והמחול. אני הייתי רקדנית, מגדלת רקדנים, כולי בתוך עולם המחול המקצועי. ופט ריכטר היא הייתה פסנתרנית של מרס קנינגהאם, הכוריאוגרף והמורה שהיה גם מורה שלי. והסיפור התנועה ששינתה מבחינתי בהרבה את מי שאני היום, היה המפגש עם הטכניקה של מרס קנינגהאם. אני גדלתי בתל אביב, הרבה שנים עברו מאז, לא היה את כל העושר שיש היום. התחלתי כרקדנית בלט קלאסי אצל מיה ארבטובה, ואז בזכות חברה גיליתי את רינה שיינפלד, שלשמחתי יושבת פה היום, שהייתה מורתי. ורינה גידלה אותנו על מסורת הבלט הקלאסי והטכניקה של מרתה גרם, שזו הייתה הטכניקה שהייתה פה בארץ. אבל רינה גם דאגה לפתוח אותנו להמון דברים חדשים, מכל מיני סוגים. ויום אחד הגיעה רקדנית של מרס קנינגהאם, רינה, אם את זוכרת מי זה, אני אשמח לדעת מי זו, אני פתאום כבר לא זוכרת. הגיעה רקדנית של מרס קנינגהאם, ובאה לתת לנו שיעור בסטודיו. ואני זוכרת את הרגע הזה כרגע מכונן. היא נעמדה, הייתה גבוהה, זה מה שאני זוכרת, והיא פשוט פרסה את שתי ידיה על הצדדים, והרגשתי באותו רגע שכל נשמתי מתרחבת. ואז התחילה לדבר על החלל, ועל זה שכל נקודה בחלל היא נקודה להתייחס אליה. ומאותו רגע אני זוכרת קודם כל אני גיליתי שיש דרך אחרת לרקוד מחול מודרני. אני הכרתי את הגרם. אני אהבתי מאוד את הפריסה הזאת ואת האורך, אבל אני גם אהבתי את התיאור שלה, שהיא דיברה שהתנועה היא לא באה מהרגש, אלא היא תלוית חלל ומקום, ועל זה שכל נקודה בחלל היא נקודה להתייחסות, זה ממש עשה בי מהפך. עברו לא מעט שנים, הייתי רקדנית, מקצועית, וביום אחד בחיי, כמעט 10 שנים אחרי אותו מפגש, תמיד רציתי לחזור, חוויתי טרגדיה אישית מאוד גדולה, ורציתי לעזוב ולנסוע, ואז אמרתי, זה הזמן. הגעתי למרס קנינגהאם, הייתי שם 2 יום יום, שעה שעה, ספגתי את הטכניקה. פט ריכטר, אני שומעת את המוזיקה שלה, זה חיבור למה שהיה. דרך אגב, היא נפטרה ממש לאחרונה. וינקתי את הטכניקה לתוך גופי ולתוך נפשי. אני ממש הרגשתי שהיא משנה את הדרך שאני מסתכלת על הדברים. דווקא החיבור הזה לתנועה לא ממקום של רגש. אני בתור אדם מאוד מאוד רגיש, החיבור של התנועה לא ממקום של רגש, אלא לחלל שמסביב, הביא אותי לסנטר, למרכז מאוד עמוק, שיכולתי דרכו להתמודד דווקא עם הרגשות. זה שינה אותי מאוד כבן אדם, כמורה, איך אני רואה את החיים. לצד עוד, כמובן, הצ'אנס ודברים רבים נוספים שלמדתי אצל מרס, וממרס עצמו, הוא היה מורה שלי. המשכתי, אחרי 2 חזרתי לארץ, הקמתי משפחה, ילדים, אני המשכתי ללמד, מלמדת עד היום, מלמדת את הטכניקה של מרס, בין היתר, והמשכתי לנסוע פעם בשנה או בשנתיים בקיץ, לחודש שלם, להתמחות ולהיות שם בבית ספר עם הלהקה. אחת השנים, שנת 2007 יכול להיות, או 6, הגעתי כרגיל, תמיד הייתי באה 2-3 שבועות. באותה פעם שהגעתי, זאת הייתה הפעם הראשונה שנכנסתי לסטודיו, סטודיו מדהים בקומה 11, מסתכל על ההדסון ועל כל ניו יורק, שמצד אחד ראית את השקיעה, ואם היית מגיע גם בבוקר מוקדם, היית רואה את הזריחה מהצד השני, מן מקום קסום, סטודיו רחב ידיים. בקצה של הסטודיו היה החדר של מרס קנינגהאם. אז תמיד שהייתי בא, גם בשנים האחרונות, הוא נפטר בן 90, אבל גם בשנים האחרונות לחייו הוא תמיד היה נמצא שם, ותמיד הנוכחות שלו הייתה מורגשת שם בקצה האחורי, למרות שהוא כבר לא לימד, ובאותה פעם שהגעתי, הדבר הכי חזק שהיכה בי זה שמרס איננו שם. ואז שאלתי אם הכל בסדר, אמרו לי הוא לא כל כך מרגיש טוב, הוא בבית, הוא כבר 2 שבועות לא היה פה, וככה והמשכתי לקחת שיעורים. הייתי אז עם הבן שלי שבדיוק חגג בר מצווה וקיבל הזמנה מהדודים שלו להגיע לקנדה, אז פשוט לקחתי 5 ימים, עשיתי הפסקה בהתמחות שלי, טסתי איתו לקנדה, שמתי אותו שם וחזרתי. ב5 ימים האלה מרס נפטר. בעצם ביום שבו חזרתי, זה היה יום ראשון בערב,
קיבלתי את ההודעה, הייתה הודעה לאנשים שהיו חלק מהלהקה ומהסטודיו, מצטערים להודיע שמרס נפטר, זה היום ראשון בערב. ושכולם מוזמנים לבוא למחרת לסטודיו, למחרת בבוקר נכנסתי לסטודיו, והמראה שראיתי, לא אשכח אותו לעולם, התחילו להתקבץ תלמידים ורקדנים מכל השנים. זאת אומרת, אני ממש אדבר איתכם על אנשים מבוגרים יותר שהגיעו מהנכדים שלהם, או הורים מהרקדנים הצעירים שהגיעו מהילדים הצעירים שלהם, או התלמידים שבאותם שנים המשיכו להיות בסטודיו. פשוט מילאו את הסטודיו, ופט ריכטר, הפסנתרנית, ישבה ליד הפסנתר. המוזיקה ששמעתם היא חלק מהשיעור, זה הבאונסס של הטכניקה של מרס, זה מה שפותח תמיד את כל השיעור, מנטרה כזאת שמכניסה אותך לתוך הטכניקה ולתוך המעבר מהחול לקודש, לסטודיו, והיא פשוט התחילה לנגן וכולם נעמדו, והתחילו לעשות את הבאונסס האלה של הטכניקה של מרס, עם הילדים, עם הנכדים, אבל המונים, ממש כמה עשרות אנשים. וזה החיבור לאותה פעם, רינה, בזכותך שפגשתי את הרקדנית הזאת שפרסה את ידיה ופתחה את נפשי וליבי. תודה.